אנחנו סיימנו בשיעור שעבר את שלושת הברכות, כן, אל נטילת ידיים, אשר יצר ואלוקי נשמה. שלושת הברכות האלה הזכרתי שיש מחלוקת שהיא מתחילה ב... היא בעצם שייכת לכל שלושת הברכות, לאלוקי נשמה פחות. אבל ודאי לשתי הברכות הראשונות, לאל נטילת ידיים ואשר יצר. האם מברכים אותם בגלל שהיה צורך בזה, שיטת הראש, שהידיים נגעו במקום מכוסה ולכן צריך ליטול אותם, ולפי זה גם, לפי שיטת הראש, גם אשר יצר זה, בגלל שהמציאות היא שאדם מתפנה. אבל לפי הרשב"א זה לא כך, לפי הרשב"א זה חלק מברכות השחר. חלק מברכות השחר על זה שאדם נעשה בריאה חדשה, אחרי שהוא קם בבוקר. ולכן, אז זה גם לא תלוי, כן? ויש פה, והמשנה ברורה אומר שאנחנו נוקטים לחומרה כשתי השיטות. זאת אומרת, אם מישהו ישן במהלך היום, אז אין לי בעיה של, אין לי שיטת הרשב"א, כן? אין פה בריאה חדשה. בריאה חדשה זה רק בהעיר השחר. כשאדם, כשאדם קם בבוקר, דווקא בבוקר, הוא עבר לילה, אבל גם אם הוא ישן ביום, אז אנחנו חוששים לטעם הראש, שידיים עסקניות, והוא יצטרך ליטול ידיים, אבל אז הוא ייטול ידיים בלי ברכה, כי זה לא לכולי עלמא, כי זה ספק ברכות להקל. וגם על הצד השני, אם הוא ישן בלילה באופן כזה שהוא ודאי לא נגע במקומות מכוסים, כמו הראשונים מביאים, ישן עם כסיות, כן, עם כפפות, אחרונים. למרות זאת יברך בגלל שיטת הרשב"א, ופה כן יברך, כן, כן, זה כן יהיה עם ברכה. בבוקר זה תמיד עם ברכה. אבל יש עוד הבדל, אני אמרתי ששלושת הברכות האלה הן ברכות מבחינה מסוימת עיקריות בברכות השחר. שאר הברכות השחר, זאת אומרת, מי אלוקי נשמה? ברכות התורה. ואחר כך כל הברכות, כן, של נותן לסחבי בינה, שלא עשני גוי, שלא עשני עבד, פוקח עברים, מתיר אסורים וכולי, הם אומרים אותם פעם אחת ביום. ואילו על נטילת ידיים ואשר יצר, אומרים אותם הרבה פעמים ביום. כן, אשר יצר, כל כמה שעות יוצא לאדם להגיד את זה. אתה יודע מה? 3 שעות, 4 שעות, שעתיים, תלוי כמה הוא שותה, כמה הוא מתאמץ וזה. ועל נטילת ידיים, זה גם תקנו את זה לברכת המזון, והדינים הם מאוד דומים בנטילת ידיים של שחרה, של שחרית, לבין נטילת ידיים של ברכת המזון, של המוציא. וזה אומר, אם אנחנו עכשיו אומרים את הברכה הזאת שוב, אז זה אומר שההשפעה שלה על האדם היא יותר חשובה. כלומר, איך נקרא לזה? בין אם זה תקנת חכמים, בין אם יגידו שזה, כן, צירוף. שכיוון שגם לאכילת טיפת, אז תקנו, יש תקנה אחרת שצריך ליטול ידיים. וכיוון שאחרי שאדם נזקק, כן, התפנה, אז הוא גם כן צריך אשר יצר. אבל איך שלא יהיה, למי זה יוצא שברכת אשר יצר, ועל ידיים אנחנו מברכים יותר פעמים. וזה אומר שזה תחום שאנחנו צריכים יותר להטמיע אותו אצלנו. משאר הדברים. משאר הדברים, עוד מעט אחר כך, בהמשך נדבר עליהם ונראה מה זה, שפעם אחת ביום מברכים אותם. אבל ברכת אשר יצר ועל נטילת ידיים, זאת אומרת שכל המעשים, על נטילת ידיים זה אומר שאני מברך על זה שהקדוש ברוך הוא נתן לי את הפוטנציאל, את היכולת לעשות מעשים בקדושה. זה נשיאות ידיים, כן? נטילה, כמו וינטלם וינסם. קראנו את זה גם במשנה ברורה וגם ב... ואשר יצר, זה על עצם הפלא הזה של המכונה הזאת שנקראת אדם, שהיא חיה בנס כל הזמן. בעניין הזה אני צריך להגיד משהו. השבוע שעבר, זאת אומרת, היה איזה יום אחד, שמעתי ברדיו, אולי 3 דקות, סוף של ראיון,
עם איזה פרופסור שקיבל איזה פרס. זה לא פרס נובל, זה פרס חדש, לא יודע. אולי מתחרה בפרס נובל, אני לא יודע. היהודי, היהודי, לא היהודי. האיש הכי עשיר בנורווגיה הלך לעולמו. בלי להשאיר אחריו יורשים. אז זה היה בשנה שעבר. אז הוא הוריש את כל הונו לכל מיני קרנות. אחת הקרנות זה הוא הוריש בוכתה גדולה של כסף כנראה, לאיזה קרן שתחלק פרסים על כל מיני לאנשים שגילו תגליות ומחקרים וזה בתחומים ששייכים לבריאות ולרפואה. אז השנה חילקו פרס פעם ראשונה את הפרס הזה. אני לא זוכר איך קוראים לו. איזה שם כזה נורווגי, אני יודע מה, אמונדסון, משהו כזה. כולם שם זה סון. אז חילקו את זה, אז מי שקיבל את הפרס השנה, זה היה איזה פרופסור ישראלי, על עבודת מחקר שהוא עשה בשיתוף פעולה עם איזה פרופסורית מארצות הברית. ואני אומר שוב, אני שמעתי את הסוף, את הזנב של הרעיון איתו. אז היה איזה תוכנית ברדיו, לא יודע מה בדיוק, אז ראינו אותו על זה שהוא זכה בפרס, אבל ממש את השתי דקות האחרונות שמעתי. שהמראיין כבר היה לחוץ על הפרסומות, ואמר לו, מקצר בזה. אבל מה אני אגיד, אז מה שאני הבנתי. כי יש דברים שאני לא שמעתי את הפרטים. הם חקרו סוג של מחלה נדירה מאוד. נדירה מאוד ברמה כזאת שהוא אמר שרוב הרופאים בעולם לא מכירים אותה בכלל. והיא נמצאת, לא יודע איפה, אז מחלות נדירות כאלה, אז אין מי שמממן מחקרים עליהם. כי גם אם עכשיו איזה מחלות אחרות, אז חברות התרופות, הן מממנות מחקרים. כן? כי אם ימצאו עכשיו איזו תרופה לסרטן, לסוכרת, לבעיות לב, אז יש ממי להרוויח. אבל מחלה כזאת שיש בכל העולם, לא יודע מה, אולי 100 איש שחולים בה, אז כסף לא יהיה מזה. אז מחלות כאלה שלא מעניינות אף אחד. אבל הוא בכל זאת עשה את המחקר הזה, והם לא ידעו בכלל מה גורם למחלה, והסתבר שזה פגם גנטי. והפגם הגנטי זה אומר שיש לו שם איזה כרומוזום, למי שחולה במחלה, שיש לו איזה חלק במקטע של הכרומוזום שהוא שבור, שהוא לא מתפקד, חסר, לא מתפקד, משהו כזה. ומה עושה החלק הזה? אתם שמעתם מה זה קרינה בלתי מייננת? מישהו יודע מה זה קרינה בלתי מייננת? מה אתה אומר? משבת שעברה, דיברתי על זה משבת, שבוע שעבר. לא זוכר איפה דיברתי על זה. אני יודע דיברתי, אבל פה לא דיברתי, בשיעור הזה לא דיברתי. אם מישהו קנה פעם פלאפון חדש והוציא אותו מהקופסה, אז יש שם אלון של משרד הבריאות בנושא קרינה בלתי מייננת. זה אלון שכתוב בו ככה, קנית מכשיר סלולרי, מכשיר זה פולט קרינה בלתי מייננת, עוצמת הקרינה היא, לפי הדגם של המכשיר, כתוב שם מה עוצמת הקרינה, לא יודע, לא מבין באיזה רמת, במה מודדים את זה, אבל זה, אני יודע מה, 1.14 למשל, או משהו כזה. התקן הוא בין זה לזה, כאילו שתראו שאתה בתוך התקן, ואחר כך יש איזה אלון כזה של משרד הבריאות, שאף אחד לא קרא אותו ואף אחד לא מבין מה כתוב בו, אני פעם קראתי אותו, כי זה היה, אני יודע מה. אז כתוב בו שזה מין קרינה שאנחנו לא יודעים אם היא מזיקה או לא מזיקה ומה היא עושה ומה היא לא עושה ולא לוקחים אחריות על זה, כאילו חברת הפלאפוני אומרת אני לא לוקחת אחריות, אם אחר כך יסתבר שהקרינה הזאת עושה משהו אז הזהרנו אותך, אבל אנחנו לא יודעים שהיא עושה שום דבר. כן, אתם מבינים, טלפונים יש לפני שאתם נולדתם יש כבר מכשירים סלולריים, העולם מדבר עם מכשירים סלולריים ולכאורה זה לא מפריע לאף אחד לתפקד, נכון? ככה זה נראה. אז מסתבר שזה לא כך. כי המחלה הגנטית הזאת, מי שיש לו את הפגם באותו כרומוזום, אז הוא לא מצליח לטפל בקרינה הבלתי מייננת. והבן אדם מתפרק. זאת אומרת, הקרינה הבלתי מייננת היא מזיק, פוגעת, איך נקרא לזה? משתקת פעולות במוח. משתקת. ומה עושה הכרומוזום הזה? הכרומוזום הזה הוא תפקידו לתקן את כל הדברים, להשיב אותם לקדמותם, את כל הפעולות. עכשיו, הוא אמר שם, הפרופסור הזה, שזה עשרות אנזימים נכנסים לפעולה ברגע שהגוף נחשף לקרינה בלתי מייננת. עשרות אנזימים נכנסים לפעולה בשביל
להחזיר את האדם לפעולה, לעשות לו, איך נקרא לזה? לתקן אותו. לא ריסטארט, אבל כזה. ואנחנו חיים ולא מרגישים כלום. רק שיש מישהו שאין לו את הכרומוזום הזה, אז הוא לא יכול לחיות בעולם שלנו. אולי לפני 100 שנה, אולי לפני 50 שנה היה חי טוב מאוד, כי לא היה קרינה בלתי מייננת. אבל היום, פתאום זה נהיה פגם גנטי. אז זה רק בשביל להראות על הנס הזה, הפלא הזה שאנחנו חיים. טוב, אז זה שתי הברכות האלה. את הברכות האלה, את הברכות הראשונות, זאת אומרת שלושת הברכות שאמרתי עכשיו, שעברנו עליהן, אז נגיד ככה, המשנה ברורה אומר שלכתחילה צריך אותם להגיד ממש כשאדם קם משנתו. זאת אומרת, אחרי שהוא נוטל ידיים, אחרי נטילת ידיים, יגיד את הברכות האלה. זה, כמו שאמרתי קודם, זה לא פשוט לגמרי, כי לפי שיטת הרשב"א, זה שייך לתפילה. זה שייך להגעה לבית כנסת. אבל שאר הברכות, הם באופן פשוט כבר שייכות לסדר הבוקר של בית כנסת, למרות שיש גם בזה חילוקים. כן? כאילו, ממתי מתחילה התפילה? התפילה בבית הכנסת, נקרא לזה כך. אני אגיד את זה בסידורים. אני מתפלל מסידור של סטולין, של קרלין סטולין. אז בסידור של קרלין סטולין, ברכות השחר נגמרות אחרי העקדה. אחרי העקדה. ואז יש שם כל מיני הנהגות, איזה 30-40 עמודים של כל מיני הנהגות של הרבס, של הרב שלמה הגדול מקרלין, ובאשר מסטולין, וכל מיני, וצבאות ועניינים, וזה וזה וזה. ואז מתחילה התפילה. איפה התפילה מתחילה? לעולם יהיה אדם. אתם מבינים מה אמרתי? אתם יודעים איפה כתוב לעולם יהיה אדם? אם אתם לא יודעים, אז מישהו שיחפש פעם בסידור ימצא שכתוב שם לעולם יהיה אדם. אתם לא תמיד יודעים את זה, אבל יש מקום שכתוב לעולם יהיה אדם. בלעולם יהיה אדם מתחילה התפילה. זאת אומרת, מה שהיה לפני לעולם יהיה אדם, שזה כל ברכות השחר, וגם פרשת העקדה, זה כאילו לא שייך לתפילה. זה אדם אומר לכאורה, כאילו לפי, כך הסידור מודפס. כאילו בבית, לפני שהוא יוצא. זה מתאים, נגיד, לשיטת חלק מהראשונים, שיטת הרמב״ם, שיטת הראש, שזה ברכות שאדם מברך אותם. כך גם כותב המחבר, מעתיק את לשון הרמב״ם. שאדם מברך אותם כשהוא שומע את הדברים האלה. כן, האדם שומע קול של תרנגול, קול שכבי, ברך שנתן לשכבי בינה. אדם מתלבש, אומר מלביש ערומים. שוטף את העיניים, מניח ידיו על עיניו, אומר המחבר, ברך פוקח עיוורים. ישב, מתיישב, אומר מתיר אסורים. זוקף, נעמד, זוקף כפופים. מניח רגליו על הארץ, רוקע הארץ על המים. כאילו הכל זה על מה שאתה מתחיל לתפקד, על התחלת התפקוד שלך. אז לכן זה, כמו שאמרתי, זה עוד לא בבית כנסת. זה קמת, התחלת, אתה מניע את המערכת. כן, מחמם את המנוע. אז על כל, זה הברכות על חימום המנוע, על מה שאדם מתחיל לחיות. אבל הרמ"א כותב כאן, המחבר בסעיף ב', עכשיו מפני שאין הידיים נקיות. וגם מפני עמי ארצות שאינם יודעים אותם, נהגו לסדרם בבית הכנסת. ועונים אמן אחריהם ויוצאים ידי חובתם. כלומר, כאילו מדינא דגמרא, אומר המחבר, היה צריך להגיד את הברכות האלה על סדר היום, על התחלת היום. אבל בפועל, נהגו לסדרם. וכאן אומר המשנה ברורה, ואם מותר גם להמתין ברכת נטילת ידיים לסדרם בבית הכנסת, עיין לאל בסימן ו' ובביאור הלכה. ושם הוא כותב, כמו שאמרתי, שהוא ממליץ, הוא מכריע שעדיף את זה להגיד בבית. כן, סימן ו'. יוסף קטן י' א'. הנה אומר ככה. מה שנוהגים רוב המון העם להתפלל סליחות קודם אור הבוקר, בימי הסליחות. ושם מזכירים כמה פסוקים. ואחר כך מברכים על נטילת ידיים וברכת התורה. כלומר, הסליחות, בימי הסליחות,
אומר כאן המשנה ברורה, זה לפי הרמה כאן, הרמה אומר. הרמה אומר, על כל פנים לא יברך פעמיים, הנה נגיד את זה ככה. המחבר אומר כך, יש נוהגים להמתין לברך על נטילת ידיים עד בואם לבית הכנסת, ומסדרים אותם עם שאר הברכות, ובני ספרד לא נהגו כן. זה מה שכותב המחבר. אז זה הרמה אומר, על כל פנים לא יברך שתי פעמים. ומי שמברך אותם בביתו לא יברך בבית כנסת. ומי שמברך בבית כנסת לא יברך בביתו. ומי שלומד קודם שיכנס לבית כנסת, או מתפלל קודם, יברכם בביתו ולא יברך בבית הכנסת. ועל זה אומר המשנה ברורה, שמה שנוהגים בימי הסליחות, שאומרים סליחות, באים לבית כנסת בהשכמה. ואומרים סליחות, ורק אחרי שגומרים את הסליחות, מתחילים אז את הברכות. כי הסליחות... זה לפני הסידור. אתם מבינים מה אמרתי עכשיו? משהו קצת טכני. אבל הסידור מתחיל לי במודה אני, בברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם שכיצרנו את הצדיו וציוונו על נטילת ידיים. אז זה עוד לפני זה. ואחר כך מברכים על נטילת ידיים ברכת התורה. הוא אומר לעניין ברכת התורה, יש ליישב קצת, ואותם הפסוקים אין אומרים אותם אלא דרך תפילה, ולא נתחייבו בהם בברכת התורה. אז הוא ממליץ על, איך נקרא לזה, לתרץ את המנהג הרווח, אך לעניין נטילת ידיים, שמפסיקים בהפסקה כזאת צריך עיון. זאת אומרת, על ברכת התורה אומר בסדר. זה מה שאומרים סליחות ואומרים שם פסוקים, זה לא דרך לימוד, זה דרך תפילה, וזה לא מתחייב. אבל על זה שהם מפסיקים הפסקה כל כך גדולה, מזה שהם קמו בבוקר, נטלו ידיים, הלכו לבית כנסת, אמרו סליחות, ועכשיו אחרי שהם אומרים סליחות, כבר עבר כמה זמן, שעה וחצי, לא יודע כמה זמן, ורק עכשיו הם מתחילים, אומרים על נטילת ידיים, אז הוא אומר, זה צריך עיון. והסכימו האחרונים שלא לעשות כן, אלא יש לברך בביתו מיד בקומו, ושוב אין לברך על נטילת ידיים בבית הכנסת. כמו שנתבהר בסימן זה, סעיף א', או שבעת קומו לא יברך, אלא אחר גמר הסליחות יבדוק עצמו לנקביו או יטיל מים וישפשף ואז יברך על נטילת ידיים ואשר יצר ויתפלל כמו שכתבנו לילה בשם חיי אדם. כמו שאמרנו שתי הדברים קיימים והמשנה ברורה לא לגמרי מכריע מעדיף. הזכרתי את זה קודם. אני חושב שדווקא מלשון המשנה ברורה לא זוכר איפה משהו שהוא כן אומר שעדיף להגיד את זה בבית את הברכות האלה. טוב כל זה היה על השאלה, כן, מתי מתחילה התפילה? אז לא כל השאלה, מתי מתחילה התפילה? תפילה לא בבחינת... מתי מתחיל החלק שאותו אנחנו רואים בבית כנסת? אז ראינו שבסימן מבב, אז אומר המחבר שהיום נהגו את כל הברכות האלה להגיד בבית הכנסת. אז לפני שניכנס עם הברכות האלה, וזה עוד ברכת התורה, שהיא גם כן שייכת לדבר הזה, אז אני אקרא קצת כמה דברים הקדמה לתפילה. הקדמה לתפילה. אני קורא מתוך שאר הכוונות של האריזל. הרבה דברים שאנחנו לא מבינים, אבל משהו אנחנו בכל זאת יכולים להבין. כן, טוב, זה אולי נדלג על זה. אני אגיד את זה בכל זאת, כי אתם שומעים, אתם מכירים כבר קצת את הסגנון דיבור שלי. ההתחלה של שאר הכוונות זה, הוא אומר, דע, כי כל תפילה היא בעולם העשייה. יסוד תפילה לעני, שהיא המלכות, השואלת צרכיה, ומתפללת, אלא זרע אנפין, אלא תפארת. מלכות, הזכרנו, כשדיברנו על אשר יצר, דיברנו מה זה מלכות. אנחנו נמצאים במלכות, המלכות זה הגילוי שכינה אצלנו, שכינה זה מלכות, וכל התפילה היא משם. כל תפילה היא בסוד מלכות, ולכן השם של התפילה, השם העיקרי מבחינת השמות, זה שם א' ד' נוניות, כי הוא שם של מלכות. זה עולם העשייה, הנקרא נפש וכו'. אבל אני עכשיו... הוא עובר למקום אחר. אומר כאן האריז"ל כך, אסור לאדם להתפלל תפילתו בעיצבון. ואם נעשה כך, אין נפשו יכולה לקבל את האור העליון הנמשך עליו בעת התפילה. אסור להתפלל בעיצבון. אמנם בעת שמתוודא הווידוי ומפרט חטאיו, אז טוב להתעצב בלבד. אבל בשאר התפילה נמשך לו נזק נפלא גדול על ידי עצבותו.
נפלא זה הכוונה גדול מאוד רוצה להגיד, לא יום נפלא זה לשון חיובית. כלומר אומר האריזל ככה, בכל התפילה אסור להתפלל אותה בעיצבון, לגמרי אסור. חוץ מוידוי, רק בוידוי שמה טוב להתעצב, שם בלבד. ובכל שאר התפילה אסור להיות עצובים. אמנם, כן, אבל צריך, אני אקרא את הכל, אבל צריך להראות לפניו יתברך הכנעה גדולה, באימה ואירה. זאת אומרת, צריך לעמוד בהכנעה ואירה, שזה בחינת אדון ועבד, שם אדנות, דיברנו על זה, כן, דיברנו על זה בעריכות, אני חושב, ומודה אני. אמנם, תהיה בשמחה יתרה וגדולה בכל האפשר. כדמיון העבד המשמשת הרבה בשמחה יתרה. זאת, שאיזה זכות, איזה כיף שאנחנו עבדים של הקדוש ברוך הוא, שאנחנו עבדים של השם יתברך, שיש לנו את הפריבילגיה הזאת, את הזכות הזאת להיות עבדים של הקדוש ברוך הוא, להיות, כן, של הסניגוי וכו'. ואם נשאר בעצמות עבודתו נמצאת לפניו. כמה עבודתו נמצאת לפניו?
כך לכאורה כתוב באריזה, שהתפילה זו פשוטה כדי מלך, עוד שאנחנו נראה שם ב-18 ברכות, צריך לחשוב על עצמו שהוא ודאי לא צדיק, אפילו אם יש צדיקים בארץ, ואם עכשיו הקדוש ברוך הוא יעשה את החשבונות שלי, אז אני לא יודע מה יקרה. אבל אם אנחנו מסתכלים על הכלל, אז עמך כולם צדיקים. והקדוש ברוך הוא שומע תפילת ישרים, תפילתם של צדיקים. התאווה הקדוש ברוך הוא לתפילתם של צדיקים. אז אם אני רוצה שהתפילה שלי תשמע, אני צריך להתכלל בכלל, וזה עניין תפילה במניין, כי בתפילה במניין אני בעצם מצרף את עצמי עם הציבור, אני לא עומד לבד, וזו המעלה הגדולה של תפילה במניין, שהיא אפילו לא מדרבנן. כן, אי אפשר להגיד שיש, כן, אם מישהו מתפלל ביחידות, אז מה, הוא ביטל משהו מדרבנן? לא. אבל כולם מבינים שיהודי צריך, עדיף, לכתחילה, להשתדל, להתפלל במניין. אבל זה בשביל להתכלל בכלל. ואני זוכר שהרב... אז זאת אומרת שכולנו ביחד, כל עם ישראל ביחד, כל אחד מצוות ואהבת לרעך כמוך, ויכוון לאהוב כל אחד מבני ישראל כנפשו. וזה, אני חושב, עיקר המעלה והעבודה שצריכה להיות בתור עבודה מקדימה. בתור עבודה מקדימה זה עיקר הדבר. כי אנחנו חיים היום בחברה כזאת ובמציאות כזאת, שכל הזמן באמת שקשה לנו לאהוב את האחרים, שקשה לנו לאהוב כל מיני כאלה שהם חושבים אחרת מאיתנו בענייני אמונה ובענייני הלכה ובענייני פוליטיקה, אני יודע מה, שמאל, ימין, אבל כולנו עושים, צריך לאהוב את כולם, לאהוב את כולם, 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 כן, אני תמיד אומר, כולל דור
חנין, עולה, לא יודע מה, תקחו את הכי קיצונים שיש בגוש הפוליטי או איפה שלא יהיה, גם אותם צריך לאהוב כנפשו. ממש כך. כי גם כלפיו, גם באמת, אני אומר, זה ברגע שמתחילים לחשוב על זה, זה כל כך פשוט. כאילו, איזה טענה יכולה להיות לי נגד מישהו שהוא עכשיו במרץ, או אפילו בחדש? יהודי, אני מדבר, ערבים, שטויות, לא סופר אותם בינתיים. למרות שגם זה מעלה, גם זה מעלה. אבל בוא, לא, זה לא מה שכתב אריזה. אנחנו עכשיו בדברי אריזה. ממה נפשך, מאיפה הוא צריך לדעת אחרת? הוא בא, הוא מסתכל באיזה נקודת הסתכלות כזאת, מאוד הומנית, מאוד אוניברסלית, מאוד חשוב לו כל אדם באשר הוא. ומתוך זה הוא מגיע למגיל הזה, אז אני ודאי שהוא טועה. אני לא אומר שהוא לא טועה, הוא טועה טעות מרה. אבל אני ודאי יכול להבין אותו. אז איך אני יכול עכשיו להיות בכעס עליו? כאילו, לפעמים הרבה יותר קשה לי, יותר קל לי לאהוב אנשים רחוקים כמו, מאשר לאהוב אנשים שהם ממש במחנה שלנו. שלהם אני אומר, טוב, אבל הוא כן למד, הוא כן יודע, למרות זאת הוא עושה כל מיני דברים שאני לא מבין למה הוא עושה אותם. אבל אחד שלא למד, שלא יודע, שלא כלום, בשבילו מה זה יהדות? בשבילו יהדות זה אנשים עם דסקנים שצועקים שבס ולוקחים לעצמם תקציבים. זה דחור היהדות, אז מה למה שהוא יאהב יהודים? למה שהוא יאהב אנשים מראי שמיים? אז אין שום בעיה. והדבר הזה פותח, הוא פועל, יותר מה שהוא פועל עלינו, הוא פועל עלינו המון. כשאדם אוהב כל אחד מישראל ולא יכול לראות שום דבר רע באף אחד מישראל, אז קודם כל פועל עליו המון, אז הוא פועל גם על השניים. גם על האחרים, בלי, בדרך נשמתית לגמרי. זה פועל פעולה שאנחנו לא מבינים איזה גודל של פעולה בפועל. לקרב את כל עם ישראל, לב אחד, אביהם של השמיים. עוד דבר אחד אני רוצה, אני מחפש. אני לא מוצא את זה. נכנסתי בבית הכנסת. הוא כותב כמובן על מעלה גדולה להיות מעשרה ראשונים בבית הכנסת. הם יוצרים את הקדושה. חלק מיצירת הקדושה וזה חלק מיצירת הכלל, כמו שאמרתי קודם, שזה עניין התפילה. אבל על זה לא רציתי לקרוא, מה שרציתי לקרוא זה משהו אחר. הנכנס לבית הכנסת צריך להיזהר מאוד להתעכב מעט בפתח קודם שייכנס. קודם כל זאת הלכה. זאת הלכה שיעור שני פתחים, אתם יודעים מה אני מדבר. בברכות שמה, שכך כתוב גם בהלכה, שאתה נכנס לבית כנסת צריך שיש שיעור שני פתחים. מה זה שיעור שני פתחים? להיכנס פעמיים. למה צריך להיכנס פעמיים? כי אתה צריך להתעכב. אתה לא נכנס בבת אחת. לא נכנסים ככה. אתה הולך עם התפילין, רץ מהחדר, מגיע פה לבית המדרש, לא נכנסים ככה לבית המדרש. לפחות אריזה לא אריזה לא בשם. צריך להתעכב מעט בפתח קודם שייכנס. לעמוד מבחוץ לעצור. עכשיו, זה, אני חושב, הדבר הכי הכי חשוב בכל התפילה, העצירות. העצירות זה הדבר הכי חשוב בתפילה.
לא עוצרים, אז לא מרגישים כלום. אנחנו אחר כך נראה את ברכות השחר. כל ברכות השחר. כשמישהו מברך ברכות השחר ככה, תח, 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 בלי לעצור לפני כל ברכה, ולחשוב מה הברכה, הוא לא מרגיש, הוא שוכח, הוא לא שם לב מה הוא ברך בכלל. המילים יוצאות באופן אוטומטי מהפה, והמחשבה היא במקום אחר, וזה תפילה בלי נשמה, תפילה בלי כוונה, כגוף בלי נשמה. אז הוא אומר כך, צריך להיזהר מאוד להתעכב מעט בבית הקודם שייכנס ולהראות את עצמו ירא וחרד ומזדעזע להיכנס בהיכן מלכו של עולם. זה אני עומד להיכנס עכשיו לבית הכנסת. כניסה לבית כנסת זה בבחינה מסוימת כניסה עכשיו להיכן. להיכן מלכו של עולם. אנחנו צריכים להרגיש זה לעלות להראות. עכשיו זה ממש כך גירייה. אנחנו נכנסים לבית כנסת ואז אנחנו מתחילים את ברכות השחר והקורבנות, שזה בחינת הר הבית. דיברתי על זה. אז אתה נכנס להר הבית. נכנס להר הבית, מתקרב אל השכינה. איזה זכות יש לך. הקדוש ברוך הוא סידר לך כזה מקדש מעט. אפילו היום, כשבית המקדש ממש עצמו חרב, וגם אחרי שבעזרת השם, במהרה בימינו ובני בית המקדש, עדיין לא התבטלו בתי כנסיות, כי יש עבודה שהיא שייכת לבתי הכנסת, לבתי הכנסיות. חרד ומזדעזע להיכנס באחד מלכו של עולם. עניין זה מועיל מאוד אל השלמות של האדם ואל ההשגה. לעצור לפני כן, להגיד, מה אתה עושה? מה, למה אתה הולך? אני נכנס לבית כנסת. אני נכנס למקום שבו אני עכשיו מתחיל לפתח את הקשר ביני לבין הקדוש ברוך הוא. מתחיל את היום. זה עניין מועיל מאוד, אומר כאן האריז"ל, אל השלמות של האדם ואל ההשגה. וזה סוד הפסוק ממקדשי תיראו, וגם זה מה שכתוב בגמרא, שכן, בעניין אחיתופל, שלימדו לדוד עליו השלום, להגיד את הפסוק, בבית אלוקים להלך ברגש. בבית אלוקים להלך ברגש. בסידורים, צריך לומר שנכנס בפתח בית הכנסת פסוק ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך אשתחווה אליך קודשך אמירתך, שזה מודפס לנו בסידורים כשנכנס לבית הכנסת יאמר, אני עכשיו קורא מהסידור לטוב עליך יעקב משכנותיך ישראל, ואני ברוב חסדיך אבוא ביתך אשתחווה אליך קודשך אמירתך, אדוני אהבתי מאוד ביתך ומקום משכן כבודך, אני אשתחווה ואחריך ואחריה אברך לפני אדוני עושי, אני תפילתי לך, אדוני, את רצון ולמי ברוב חסדך, אני בבית אישך. אז את הפסוקים האלה, מי אחרי מה טוב הוא? מה טוב הוא זה, אריזה לא כותב, אבל זה מודפס בסידורים, מה שנכנס לסידורים, אנחנו ודאי אומרים. את ואני ברוב חסדך, בוא ביתך, שתחווה לך בקודשך ובירתך, זה אומר אריזה, אני צריך להגיד את זה בחוץ. זה עומד מחוץ לדלת, לפני הכניסה, עכשיו הוא אומר. וההשפעה היא, אני עומד עכשיו להיכנס, ברוב חסדך, אל בית השם, אבוא ביתך, אשתחווה לך קודשך אמירתך. אה, לא אומרים את זה במזוזה? מה? לא אומרים את זה איפה שהמזוזה נמצאת, בפתח? לא אומרים את זה. איפה שהמזוזה נמצאת, בפתח? לא יודע, אני מוקדם בחוץ, לא דווקא. אפשר להגיד את זה ליד מזוזה, אבל הוא אומר, תעצור, התעכב בפתח, התעכב מעט בפתח קודם שייכנס. העיקרון הוא שוב, זה לא, להגיד את זה, כן ליד המזוזה, לא ליד המזוזה, זה כבר דיוקים כאלה שהם, אבל מה הכוונה שלו? הכוונה שלו היא מה שאמרתי. לעצור, לעצור. בן ישחי אומר שצלוקות נראה. בן ישחי אומר? שלוש פתוקים של צלוקות נראה, זה גם בן ישחי אומר, זה אחלה. לא, אני לא יודע, זה לא מוזמן בסידורים שלנו. אולי בסידורים של הבבלים. אבל אני אומר מה שכותב פה אריזה, ואחרי שאמרת פסוק זה בפתח בית הכנסת, והוא אומר רק את הפסוק הזה. הוא אומר רק את הפסוק ואני ברוב חסדך, מה שמוזכר בכתבי אריזה זה לא כל מה שאנחנו קראתי. רק ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה לך קודשך אמירתך. אחרי שאמרת פסוק זה בפתח בית הכנסת, אז תיכנס אחר כך בית הכנסת.
ולא תאמר הפסוק הזה אחרי שנכנסת, כי מנהג זה הוא מנהג, הוא טעות מיד הנוהגים אותו. אז אין צריך להגיד אותו בחוץ. זה ההכנה לכניסה. זה כמו שאני תמיד אומר, זה העניין של תמרו עצור. גם בתפילה אני אומר את זה, אתם יודעים, כן? עצור. לעצור זה ארבע גלגלים, עצירה מוחלטת של המכונית, כן? כמו שהם לומדים בנהיגה. ארבע גלגלים לא זזים, ועכשיו אתה מתחיל לנסוע שוב. מתחיל לנסוע שוב. אז עצירה מוחלטת לפני הכניסה, הוא אומר, להגיד, ואני ברוב חסדך אבוא ביתך, אשתחווה אליך קודשך ויראתך, ואז אפשר להיכנס, ואז אפשר להיכנס. טוב. אז כל זה היה פתיחה, עכשיו אפשר להתחיל לדבר, ולכות את תורה, קצת. לכות התורה, אין לנו הרבה מה להגיד עליהם. אין לנו הרבה מה להגיד עליהם, כי הדברים מופיעים הרבה בהלכה, אתה לא צריך להגיד מה שמופיע בהלכה. כן, יש מעט מאוד ברכות דאורייתא. ברכה אחת שהיא ודאי דאורייתא, זה ברכת המזון. אכלת ושבעת, וברכת את השם אלוקיך, על הארץ ששבעת ונתתך. חוץ מברכת המזון, איזה עוד ברכות הן דאורייתא? מישהו יודע? אני לא שומע. ברכות התורה זה מחלוקת, אבל אנחנו רגילים להכריע כדעת הראשונים שאומרים שזה דאורייתא. וזה סימן מ"ז. אומר המחבר בסימן מ"ז, דיני ברכת התורה, ברכת התורה צריך להיזהר בה מאוד. להיזהר בה מאוד, אומר המשנה ברורה, עיין בשאגת אריה, שמסיק שברכת התורה היא מן התורה. אז כמו שאתה רואה, אם המשנה ברורה מביא את השאגת אריה, אז זה לא פשוט לגמרי. אבל אנחנו כן מכירים שזה מדאורייתא. ונפקא מינה שהיא מסתפקת בברכת התורה, זה ספק דאורייתא לחומרא, ומברך את זה, למרות שבדרך כלל אומרים לספק ברכות לכולה, ופה זה המקום. זאת אומרת, חוץ מברכת ברכת המזון, הברכה השנייה שהיא ברכה שהיא, לדעת הפוסקים של דורנו, ברכת מדאורייתא, זה ברכת התורה. ולכן אומר המחבר צריך להיזהר בה מאוד. אומר המשנה ברורה שלא ללמוד עד שיברך, ויברך אותה בשמחה גדולה. דמצינו שאמרו חז"ל למען בארץ על עוזבם תורתי. ואמרו חז"ל שדבר הזה נשאר לנביאים על מעבד הארץ, שישראל היו עוסקים בתורה, ומצינו שכל זמן שהיו עוסקים בתורה ויתר הקדוש ברוך הוא על עוונותיהם, לכן לא ידעו על מעבד הארץ. הקדוש ברוך הוא בוחן לרבות ידע, כי אף על פי שהיו עוסקים בתורה, לא היו עוסקים לשם לימוד התורה, אלא כמו שלומדים שאר חוכמות. ולכן לא בירכו בתורה. לא בירכו ברכת התורה. או נגיד את זה כך, בלשון של רבותיי, זה לא שבירכו ברכת, בירכו ברכת התורה. כיוון שהתייחסו אל התורה כאל חוכמה, אז ממילא זה לא נקרא לברך ברכת התורה. אז זה נקרא שלא בירכו בתורה תחילה. זה לא שטכנית לא בירכו. תראה לי, ודאי תלכו, תקנו את הברכות אנשי הכנסת הגדולה, אז מן הסתם בכל הבתי מדרש שהיו לפני חורבן בית שני, ברכו ברכת התורה. כי זה היה התקנה. אבל למרות זאת, רואים והתייחסו, אז היה הרי גל גדול של התייוונות, של מתייוונים, אז השפעה מאוד מאוד חריפה של יוון, וההשפעה של יוון הייתה זאת שקיללה ושיבחה את המחשבה, את ה... חוכמה. פילוסופיה זה לאהוב לחשוב. פילוסופיה, לאהוב לחשוב. פילו זה לאהוב, פילוסופיה זה מחשבה. אז היו, הדבר הזה חדר גם לתוך עם ישראל, שאנשים היו לומדים תורה כי זה נחמד, כי זה מעניין, כי אני אוהב את זה, כי אני אוהב את זה. כמו שהיו מספרים הרבה, אני שמעתי סיפורים כאלה, לא ראיתי, ברוך השם לא ראיתי דברים כאלה, אבל שמעתי סיפורים כאלה על אנשים שהיו מתל אביב. בתל אביב
השנים הראשונות הראשונות, היה בילוי של אנשים ללמוד גמרא. והם היו לומדים גמרא תוך כדי עישון סיגריה בשבת. משכילים. משכילים. היה כאלה שלמדו בישיבות באירופה. או בתמודות של איפה. אחר כך עלו לארץ כי הם נהיו ציונים. במהלך העלייה לארץ באיזשהו שלב בדרך הכיפה עפה. אבל התענוג של ללמוד גמרא, של ללמוד דף גמרא, בעיון. היום זה הפוך על הפוך. זה ממש הפוך על הפוך. הציבור שלנו, הציבור שלנו. ומתי שהוא מדבר על זה. אבל היה ממש תענוג ללמוד, תענוג היה לתענוג ללמוד גמרא. תענוג כיף כזה, כן? זה יופי של סוגיות, זה דברים מופלאים. אז זה היה בשבילם כזה מין בילוי של שבת. זה נקרא לא לברך בתורה תחילה. זה מה שאומר פה המשנה ברורה. שלמדו חוכמה, ישר חוכמות. שלא הייתה התורה חשובה ביניהם, ולכן לא הגנה. לכן צריך להיזהר מאוד לתת הודעה על שבחר בנו ונתן לנו כלי חמצתו. אז זה כל ברכות התורה, שאנחנו יודעים, יש שלוש ברכות. אני מקווה שאתם מכירים את הסוגיה בגמרא, שמדברת על שלושת הברכות. היא אומרת, ולמעשה אנחנו פוסקים שאנחנו אומרים את כל שלושת הברכות. למרות שהברכה היותר חשובה, ככה הגמרא לכאורה מכריעה, זה אשר בחר בנו מכל העמים. הברכה החשובה מבין השלוש, משמעותית יותר, זה אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. זה באמת הסמינה המיוחדת הזאת, התורה, שזה חמדה גנוזה שהקדוש ברוך הוא נתן לישראל. אנחנו לא יכולים להבין מה זה, וכמה שננסה להבין, לא נבין מה זה, מה זה תורה ומה זה לימוד תורה. אני אומר, ויכול להיות ששמעתם את זה ממני, שההבדל המשמעותי בין תורה לבין שאר הדברים, זה שבמצוות, כפי המקבלים. הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו מצוות, זה מצוות שייכות לנו, לא שייכות לנו. הרי היה לזה עם הגמרא, שהגמרא אומרת, תפילין דשבריחו מה הכתיב לו. כלומר, הגמרא מבינה שאם יש תפילין של הקדוש ברוך הוא, אז זה לא כתוב בהם שמע ישראל לשם אלוקים השם אחד. זה גם מאוד מובן מצד הסברה. זה מלך שמצווה את העם שלו מצוות. אז איזה מצוות הוא מצווה? מצוות ששייכות לנו, מצוות ששייכות לו. יש דברים ששייכים למלך, אבל יש דברים ששייכים לעם. ואם הוא מצווה כל מיני כללים את העם, אז העם צריך לעשות את זה. ואנחנו לא מצפים עכשיו ממנכ"ל של מפעל, שמה שהוא אומר לפועלים לעשות, גם הוא צריך לעשות. כן, כמובן, צריך דוגמה אישית, שלא יעשה, אבל בעיקרון, בוודאי שזה לא כך, הוא עושה דברים אחרים. אבל אני חושב שיש לכם שבריחות תפילין. זה שאלה, זה שאלה רלוונטית, ואנחנו גם לא מבינים מה זה תפילין של הקדוש ברוך הוא. אבל כשהגמרא אומרת, אז היא אומרת, כאילו, אנחנו, הקדוש ברוך הוא ציווה אותנו לכתוב בתפילין שלנו את זה. אם כביכול היה תפילין לקדוש ברוך הוא, מה היה צריך להיות כתוב בהם? כי הגמרא מבינה שזה לא אותו דבר. כאילו, מה המצווה של הקדוש ברוך הוא בעניין הזה של תפילין? והדבר השונה מזה, שהוא ממש אלוקי לגמרי, זה תורה. כשאנחנו לומדים פה תורה, שהיא אותה תורה שהקדוש ברוך הוא לומד. ‫לומדים את הדרכייה, כן, ‫בגמרא שלנו, ‫בפרק הסוחרת האומנים, ‫סוחרת הפועלים, ‫בפרק הסוחרת הפועלים, ‫סיפור על רבא בר נחמני, ‫שרדפו אחריו, ‫ורצו, מטעם המלכות, ‫רצו לתפוס אותו על זה שהוא מבטל ‫תריסה אלפי גברי לעבודת המלך, ‫חודש בקייטה וחודש בסיטווה, ואז הוא כבר היה מיואש לגמרי, ויושב על גרדומי דדיקולי, על גדם של דקל, על שפת הנהר, והתחיל ללמוד משניות. ואז אומרת הגמרא שהיה מחלוקת בטיבתא דרכיא, בין הקדוש ברוך הוא לבין שעה בטיבתא דרכיא. כן, מחלוקת. אמרו, מי הוכיח לנו? רבא בר נחמני הוכיח לנו, כי הוא אמר עצמו, אני יחיד באוהלים, אני יחיד בנגעות, בנגעים, אני יחיד בנגעים, אני יחיד באוהלות. והמחלוקת בין הקדוש ברוך הוא לבין הישיבה של מעלה הייתה
מרבי בר נחמני. אז אנחנו רואים שהמחולה, כשהקדוש ברוך הוא לומד את אותה תורה שם, אותה תורה ממש. כי התורה זה, תסתכל באורייתא וברא עלמא, התורה זה התוכנית הרוחנית של העולם, התורה זה היכולת שלנו להגיע לגימול ראשונות. גימול ראשונות, שהן ספירות התכנון והמחשבה, שאין לנו בהן שום נגיעה, על הסתרות להשם אלוקינו, חוץ מהתורה. התורה זה שם, התורה זה בבינה. התורה זה בבינה, התורה זה... בתכנון של העולם, הקדוש ברוך הוא יסתכל באורייתא וברא עלמא. והיכולת שלנו להגיע לזה זה על ידי לימוד תורה. וזה דבר ש... אם היינו מבינים, אז היינו מבינים גם את מאמרי חז"ל, שבכל יום יוצאת בת קול, נער חורב, ואומרת אוי להם לבריות בעת בונה של תורה, וכל הדברים האלה, שאנחנו מצטטים אותם, אבל לא לגמרי מבינים אותם. אבל זה רק המעלה המיוחדת הזאת של לימוד תורה, שזה החלק שלנו להתחבר עם תורה אלוקית, עם הקדוש ברוך הוא. הדרך הכי... אבל לעשות מעשה אלוקי. זה ממש לעשות מעשה אלוקי. זה לימוד תורה. תפילה זה מצידנו. מצוות זה מצידנו. תורה זה מעשה אלוקי. וזה על זה אנחנו מברכים, ולכן זה הברכות הראשונות ביום. אחרי ברכות ההשכמה, וכמובן סומכים אותם, אחר כך לא מדברים, אז תורה שבכתב, תורה שבעל פה, כן, מקרא, משנה וגמרא, זה הפסוקים של ברכת כהנים, ואחר כך אלו דברים שאין להם שיעור, ואחר כך יש ברייתא, אלו דברים שאנחנו יכולים לראות בעולם הזה, שהם, יש לזה דין של גמרא, ובזה אנחנו מתחילים את היום. טוב. אז זהו, אנחנו בשבוע הבא, בעזרת השם, נתחיל את הברכות את עצמם, כן? מי נתן לשכבי בינה, כל סדרת הברכות.